להיות בסדרה. כל הסובבים את סטיב, אימו. קצת בחדשות, אני יודע. דווקא בחדשות אתה ברפיון? שום דבר לא מרגיש אותך? סוג של, לא, זה סוג של הלם. זה תמיד, אני חושב שאני ברפיון כשדברים יותר גדולים ממני. מדברת על פיקאסו, הגבר אימץ לפלאסו, לא זוכרת מה זה יעשו, מה דאווין שלה. פריק של שליטה, אבל אני חושב שאני יודעת את גבולות. לא, לא רואה את הגבירה. לא, אני גם לא... אתה עושה אנליזה קטנה, אני גם לא עונה לך בירה. אדם שמאחורי השירים. כן, באופן כללי, כן, אפילו מתגעגע. אני חושב, עם השנים נהייתי יותר וטרן ויותר סובלני, שזה לא תמיד טוב. אז שוב, אני רוצה להציג לך בעניין המצחיקנות, כי באמת רואים אותך וישר מצפים ואומרים, זאת תהיה חצי שעה מאוד משעשעת עם דני סנדרסון. מצד שני, מרעיון קודם שלי איתך, אני זוכרת אותך כאדם מאוד רציני. זה דואליות, כלומר, אני כל הזמן סוחב איתי את הקטע באמת המצחיק, ושזה בעצם באופן, זה בא לי כפי הנראה טבעי, אותו ילד שעמד מול הכיתה ועשה, אני יודעת, חמניה בן אברהם, היה פעם שדר ספורט כזה. ולמה הילד הזה היה צריך להצחיק כל הזמן? היית אאוטסיידר? אני חושב שכן, הייתי אאוטסיידר, וזה בסדר. זאת אומרת, הכל בסדר. כלומר, יש את הקטע הזה, שפתאום אתה קולט, זה בסדר. אמא ודני הלכו לים, ותפגשו בלוויתן. דני קפץ על לשונו, לקראת הרעיון הזה באופן טבעי קראתי את האתר שלך ואת הערך שלך במומה ותחקירים וכתבות. העשייה שלך מטורפת. ב-30 שנה הספקת לעשות המון דברים שאפילו אני לא ידעתי עליהם. אני אומרת אפילו אני כי אני חולת טריוויה. ולא ידעתי שניגנת ב3 ערים, ובמים לדוד המלך התקליט של הגשש החיוור, ושאתה גיטריסט בחדווה ושלומיק. ובאמת המון המון דברים, ועשית את כוורת שזאת הייתה מהפכה במוזיקה הישראלית. אבל עדיין כשאני יושב פה מולך, כולם יצפו שתצחיק. זה לא קצת מרגיז אותך? קודם כל, פרנק זאפה אמר, you are what you is. ולקח לי זמן, האמת שהיו לי כמה, קודם כל מתייחס לקטע הקומי, אז באמת הייתה תקופה שגם הלכתי על סטנדאפ לבד, דרך אגב, בשנה וחצי. עמדתי על הבמה שעה וחצי ועשיתי רק סטנדאפ. זו תקופה לפני איזה 8 שנים. זה נחמד וזה יפה, אבל בסופו של דבר הבנתי שאהבה, תמיד האהבה הראשונה שלי, מוזיקה, מזה אני בא. ואז עברו הרבה שרים מעל המים, וכבר הספיקו להמציא את הצהריים, עוד לא ירגו הם על הגלובוס בצורה לא, פעמים לרבם עם הגול או עד שבא לו, אף דבר אחד ירום, ואת זה מיד קרום, אם סרבה אין תקווה, זה מה שקרה. אני יודע שכללית פולט החוצה אומנותית דברים שהם מעסיקים אותי, אני כזה, אז לפעמים אני שטותניק, לפעמים אפילו נוטה לאיזה עצבות קלה אם לא כבדה, ומנסה לבטא את זה במה שאני עושה. ואני יודע שהמרקם עצמו הוא די, הוא זאת אומרת, סוחב לכל מיני כיוונים, ולא תמיד קל לעיכול למי שמחפש איזשהו דרך אחת, איזה הייווי אחד שלוקח אותו ולא פתאום מתפצל לכל מיני אזורים לפעמים מפתיעים. הוא לא יודע לגמור משפט האיש הזה, זה לא יתמר. כן, כן, כן. חכי, אני רגע, היה לי. נקודה. אז ההוא, סליחה. אז ההוא, סליחה. אז ההוא אמר, סליחה. הוא קיבל את הסמיכה, והלך הביתה בלי לעשות חוכמות. ומאז ועד היום, גם בגשם, גם בחום, אין תורות אצלו ישר לעצמות. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. ואם אתה לא מאמין תשאל את ברוך.
בארץ יש איזה קונספט כזה, שיר טוב שווה שיר מרגש. ואני שואלת עצמי אם זה נכון, כי אני זוכרת עצמי מתרגשת מהיכולת שלך, שהיא כן שנינות במגפיים של ברוך ובדברים שעשית בכוורת, שזה לא היה בהכרח מרגש במובן המקובל. קודם כל זה נכון. לא נעים להגיד, אבל זה ככה. כלומר, לשיר... מה נכון, נכון שזה... כן, לשיר כמו, אני יודע, טוב, איפה הוא עכשיו, אם דיברנו על דון קישוט, יש לו ערך יותר מתמשך, נקרא לזה, מאשר נניח דודה ואדון. דודה אתה גם חושב ככה? כן, בסופו של דבר, אני רואה את זה. הביתי נשקיעה עדיין לא עבר זמנה הכוכבים זוכים חינם כל השנה זה הכל בשבילך הודון קישון אל תהיה כל כך תמיד אחד הדרכים למדוד את זה, זה ביכולת שלי והנכונות שלי לבצע אותו, להמשיך לבצע אותו. פחות נמאס לך ממנו. פחות נמאס. ומהמקום הזה אתה רוצה לעשות איזשהו שינוי? כי אתה מדבר, גם בכתבות האחרונות וגם בתחקיר, מדבר על שינוי שאתה נמצא בו. זה קרה כבר, כלומר, בעיקר בשני אלבומים האחרונים של אלון נודע, לכשעצמו הוא שיר מאוד רציני. נכון. סיפרו לי הרבה זוגות שמתחתנים עם השיר הזה. הם הולכים ללא נודע. הם מתחתנים, גדול. כן, מנגנים את זה ברקע, בעודם עולים לחופה. אתה ראית את ג'ים מוריסון בהופעה? אני ראיתי את ג'ים מוריסון בהופעה. תחשב, תחשב לי לגרום לך. אני יודעת שראית גם את הנדריקס וגם את קלפטון. אני חייב ללכת. שקראתי ג'ים מוריסון. אני נורא אוהב לגמור. שקראתי מוריסון. בוא נגמור באיזשהו סיג. כן, חבל. פרנק זאפו אחת ההשפעות שלך. כן. איזה עוד השפעות היו לך? כילד אמריקו-ישראלי. קודם כל, אם אנחנו מתרכזים בארץ, אז זה כמובן סשה ארגוב, התרנגולים, בצל ירוק, להקת הנחל, הדודאים, שהם מקסימים, פשוט שרו נוגה ויפה. אור הירח על ההר, לילה לבן, בשדות בית לחם. ומצד שני, ומצד, אז זה מתחיל משירים שאימא שלי הייתה שרה לי, מקול פורטר, גרשווין, מחזמרים, ואז לאט לאט, זאת אומרת, דרך החיפושיות, וכמובן, הנדריקס ואלמן ברדרס. אתה סוג של גיבור גיטרה חסוי. האמת היא שאני התחלתי את דרכי כגיטריסט סשני. ועשית את הסולו הבלתי נשכח. ב? בשיר השלום. שיר השלום, נכון. תיתן לי טעימה. נראה עם כוחך עדיין במותניך. עד כאן, אני זוכר. נכון? עכשיו בוא נדבר רגע על בורגנות. אתה מעיד על עצמך שאתה בורגני. בטח שאני בורגני. בטח, מה? בורגנות ורוק. לא שני דברים שסותרים. תשמעי, שיר טוב וטוסטו מוצלח, זה, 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 יש בהם משהו. מה זה רוק? רוק זה לא גם איזושהי דרך חיים? אני נורא לא רוקיסטי. רוקיסטי במובן ה...
הקלאסי. אני רואה את האוסבורנס למשל, אוזי אוסבורנס. זה לא תמונת מצב של משפחתי. זה לא משקף אותך. Well, I don't know. Put that... Never mind. יש איזה אדיש, זה פנטסטי. את עצמך כרוקר? בסך הכל כן, מכיוון שזה קצת דוגמת דוקטור ג'קל ומיסטר הייד. אתן לך סתם דוגמה. מסיבה, כולם רוקדים, אני נורא מתבייש, אני לא רואה את עצמי רוקד, אני עומד תמיד בצד וזה, ונראה לי טקס בלתי ברור. אני מגיע לבמה, אני אקרובטיקה, כאן עוד הודעה חדשה, אני נראה כמו האליפות העולם בטרמפולינה. קודם כל יש את הקטע האידיוטי הזה שבאמת, אני בן 52 עם גיטרה בסלון, יושב ככה מנגן סול מז'ור, פתאום קולט. זה מה שאני עושה. והילדים ככה, אני רואה אותם חולפים, נכנסים, יוצאים, רואים את אבא שלהם שם עם גיטרה, מתפרנס, כלומר, זה קצת מוזר. הלכתי לראות את הסטונס עכשיו, אז הם מתחילים את הערב, זה פשוט קונצרט מדהים, וכית' ריצ'רד שהוא בערך בן 94 כבר. ועם דם של 94, 90 בתוכו. והוא עולה לבמה, אבל אפשר לראות את החוטים. והקונצרט מתחיל מזה, מעצם זה שהוא רץ לבמה, פשוט התאורה נדלקת, ככה מתחיל הקונצרט. מכלום, הם בריצה והוא מגיע לה... עכשיו כל הפופופוזה ופרזה, זה פשוט... והיום, כדי להתרענן, לא היה בא לך ללכת לאחד מהחבר'ה הצעירים, להגיד לו, אלה השירים, אתה הולך להיות המפיק, אני מתמסר, נותן את השליטה, למוזיקאים אחרים. מוזיקאים בשמחה. אולי אפילו להפקה של מישהו אחר. בשמחה, אבל הגעתי למסקנה אחת, אני צריך לנגן יותר גיטרה. אני מסכימה איתך. לא צריך את כל הציוד ואת כל האמצעים האלקטרוניים, כלומר זה 48 ערוצים בערך נחל, זה לא כך מעניין אותי. המפגש בין טקסט למנגינה זהו רגע מאוד מיוחד, ואם האלה מהטקסט באים ממשהו טוב, והוא שבא מהמנגינה אומר יאללה אני עכשיו בא, הם מביא את כל החבר'ה וזה, והמפגש הזה הוא חזק, אז יש לך מסיבה רגשית, קצבית, מה שלא רוצה. בכלל, כל הרעיון הוא גם הנכונות להיכשל. זה הכל. אתה מוכן... אמרת כישלונות. בטח, מה, אתה נופל על הפרצוף. לא כיף גדול, אבל זה נורא. כשאתה קם, אתה הרבה יותר גבוה. דנלה, הנה המפתח. אני מראה לך איך נועלים. שים לב. נועלים פעמיים ובודקים. הדלת כבר סגורה. ותזכור שתמיד יהיה אור בחוץ. שיחשבו שיש מישהו בבית. אצל הדודה והדוד. הם נסו לחופש בעבר, אצל הדודה והדוד. פנה אליי סנדרסון, הוא בא עם אייל גפן שהיה המפיק. ואמרו, תשמעו, אמרו לי, אין כסף. ואנחנו לא יכולים לשלם לך את מה שצריך לשלם לכל הדברים האלה. כנראה אני הייתי הבמאי היחיד שאפשר היה להשיג חינם באותו זמן. והביאו לי פחות או יותר סקיצה של תסריט. והתסריט מאוד מצא חן בעיניי. ואפשר היה להשתולל עם זה. סנדרסון הוא פריק של קונטרול, הוא נתן לכם לעשות את העבודה או שהוא התערב לכם כל הזמן? לא, הוא היה נהדר. דני קודם כל מוכשר בצורה בלתי רגילה. גם בתחום הזה, בתחום הוויזואלי, לא רק בתחום מוזיקלי שאנחנו יודעים, וקומיקאי בחסד עליון. והכרתם אותו קודם או שזה היה מפגש ראשון שלכם איתו? לא, תראי, אנחנו כבר מהמחזור שמכיר את כולם. את כל המדינה, אנחנו הארצפלדים של התקשורת, מה את מדברת? יש מישהו שאנחנו לא מכירים? הוא סנדרסון, זה תינוק על ידינו. אצל הדודה והדוד,
אספנו כמה ידידים אצל הדודה והדוד, ארגנו ערב ריקודים. דני מצניע את יכולותיו כנגן, אבל הוא נגן רוק יוצא מגדר הרגיל, עד כמה שאני מבין בתחום הזה. ראיתי אותו בכמה הופעות. אגב, הוא נקטר? אני מצטער ש... הוא לא נקטר. רגע, ממתתי? כי הוא נגן אדיר. אצל הדודה והדוד, חגיגה כזאת עוד לא הייתה. אצל הדודה והדוד, עד לשעות הבוקר נמשכה. תסרוקות רגדו, משקעות רוגלו, אנשים ניתנו על הגירון. תקליטים כיסחו, השכנים צרחו, והכל אצל הדודה והדוד. פניתי לירון משום שאין הרבה אנשים... שהוא שחיין. גם שחיין, וגם אין הרבה אנשים שמוכנים באמת להיזרק על דבר כזה ולא לעשות מזה סיפור. שאלה שאני הצגתי לעצמי מספר פעמים היא... דני... נדמה לי שהוא יותר מדי מוגן, וזה מה שמפריע לו גם להיות רומנטי. של הרומנטיקה שלא תמיד מטובלת בהומור. עכשיו, רומנטיקה והומור לא הולכים טוב ביחד. אצל הדודה והדוד, הם עמדו בפתח עמומים. אצל הדודה והדוד, הם הקדימו בכמה ימים. תוך דקה ושליש לא נותר שם איש, הסתלקו באופן אצילי. השירים שלו הם מלאי חיים, הם שמחים, אתה רוצה לשמוח איתו, והשירים נפלאים, ובאיזשהו אופן גם נותן, לשפה העברית עושה כבוד, אבל גם נותן ביטוי מצוין לתקופה. יכול להיות שאתם יכולים לזמזם איזשהו שיר שלו? כן, תני לי... המגפיים של ברוך, נתתי לחיי. נתתי טרה טרי דרה רה רי נה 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 הם לא הדודה והדוד שלי. היית כל הזמן בהתלהבות כלפי מה שאתה עושה? בטח, תראי, כשזה פעם ראשונה שאתה, אז פעם ראשונה שאני חי, הכל חדש בשבילי, אני מתלהב כל שנייה. שיר זה סך הכל לטפוח לבן אדם. על הכתף, להגיד, שלוש דקות מזמנך, אני רק רוצה להגיד לך משהו. שיר שלך שאתה הכי אוהב? שיר שאני הכי אוהב, כמה, אבל אני מאוד אוהב איפה היא עכשיו. לא זז מכאן, זה שיר מעניין. השירים שלא הצליחו בעיקר, כל מה שלא מצליח... למה זה תמיד ככה, שאומנים בדרך כלל הכי אוהבים את השירים שלהם שפחות הצליחו? כי הם פחות בוטים, פחות, יש מהם איזה נואנס, איזה משהו, איזה דקות שאולי צריך לשמוע. שיר שלך שאתה שונא? אהו. באמת? כן. למה? למה? למה שונא? כי הוא... יש פה self-destruct במובן של... היה רעיון נחמד וזה, ואמרתי, בוא נעשה משהו כזה, וזה מה זה, מה זה. יותר מתפרנס ממוזיקה. מגיל, למעשה אני על הבמה מגיל 13 וחצי, בימי שישי, מרקיד אנשים, עד עצם היום הזה, אפשר להגיד. איך היית רוצה שיגדירו אותך? וואי, רגע, ממתתי? הדופק שלי הפסיק. אלה הימים הטובים. תמיד? הגישה שלך, אלה הימים הטובים? כן. אין ספק. העניין הזה, ההתרפסות הזאת תמיד, זה נחמד לבך לשתי שניות. אז מה אתה אומר אז? תשתמש בפרספקטיבה שלך ותגיד לי קצת מה דעתך על מוזיקה ישראלית היום. אני מת על מוזיקה ישראלית. אני פן. קודם כל הדור שלנו מתחתו עדיין מייצר עם זה שלום, יהודית, ריאל, וכמובן ש... אבל את שני דורות למעשה, לדורות האלה. אז אני מת על מוניקה סקס. על הרצפה, על הרצפה. שינה עכשיו, מופע נהדר. אנחנו מגיעים לפרהיסטוריה. מה אני אעשה? מופע, הלכתי לראות אותם. נהדר, מופע מדהים. אני אומר את זה בגאווה, אני, כלומר, שמח להיות חלק מהסצנה הזו. אני חושב שהיא סצנה של באמת, היא מגוונת, מעניינת. התכוורת, עשית בגיל נורא נורא צעיר, ואיך שלא תסתכל על זה, זה תמיד ייחשב להישג הכי גדול שלך. כי זה הדבר הראשוני. לא קצת בעיה שההישג הכי גדול מאחוריך, לא משנה מה. לא מדויק, מכיוון שדרגו את 500 השירים של כל הזמנים. הישראלים. הישראלים. מקום שישי היה דון קישוט.
לא כוורת, דרך אגב. צורה קיצונית. זה נורא, נורא פשוט במקצוע שלנו. מה, להיית האחרון שלך? בטח. ואם הלא נודע היה לה כיפה, טוב מאוד. אם השיר אחריו היה בעייתי, לא. ואם בדיעבד של אריה זילבר הצליח, נהדר. כמו עפיפון של יהודית רביץ הולך, נהדר. זאת אומרת, תמיד אתה רוצה לכתוב את האלבום שיהיה הרבה יותר טוב מקודמו. עכשיו אישי, כשאתה אומר אישי... כלומר, עד עכשיו הכל היה קשקוש. עכשיו הדבר האמיתי שלי. עכשיו אני הולך לעשות, כן. אתה עדיין מחפש את השיר שלו? אני מאמין לזה, אני תחת הכותרת הזאת, כן. אתה עדיין מחפש את השיר הכי טוב שלך לכתוב? בטח, בטח, עוד לא נכתב, אני מרגיש את זה. אבל לסיום, תן לנו לשמוע צלילים מאיזה שיר חדש שמתרקם עכשיו לאלבום החדש. לאלבום החדש? משהו שאני עובד עליו? משהו שאתה עובד עליו. שוב, זה רעיון לפתיחה, אני לא... לא לגמרי שלם עם זה, אבל זה נראה לי כאילו התחלה מעניינת. חשבתי אולי. פה הטופים נכנסים. לא יודעת. חשבתי, לא יודעת. מה את אומרת? תעבוד על זה קצת ותחזור אליי, אני לא בטוחה ש... לחזור אליך, אתה יודע. בסדר, אני... תחזור אליי עם זה. כן, כן. אהבתי את זה. זה כמעט שם, נכון? אין, אין בזה קסם. עם בגד ים יצאתי פעם אל חוף ביום אביב, צמיחה מבד, עיתון ביד ושמש מסביב. מצאתי חול פנוי מכל אדם ובהמה, ואת עצמי פרקדתי בין ים ליבשה. גלים על פני המים ושקט של שמיים, חלום אביב עולה ואותי הוא ממלא. שקט של שמיים, חלום אביב עולה ואותי הוא ממלא.